להיות שמח, יש לדעת איך להיות עצוב. קיימים קורסים לעניין, אחרי יקרים ומזבזים את הזמן, כי כל שיש לעשות לפחות במקרה הנדון הוא להרבות ולנדוד במרחבי הזמן. אז העצב שמתחבא לרוב לפתע יוצא והוא כאן. כדי להיות בשביל אחר יש לדעת איך להיות שביל עצמך. סדנאות רבות בנושא, אבל יקרות וחבל שתנסה, כל שיש לעשות לפחות בפרויקט ענת הוא לשתוק ולמחוק את הפועל עשה. אז עצמך שמתחבא לא מעט משיל השמיכה וכבר לא מתכסה. הרבה אנשים מציעים מרקותם שמות מרשימים וזה לא תמיד סתם, חדם קצת חכם מבין את ניסיונם ואותם הוא נהיה פה קצת חכם. עצמך לאור שתקשים לציבור במדבר, אבל כאמור זה רחוק ויקר, כי כל שיש לעשות לפחות בחיים האלה הוא לא להציג תנאים לדבר. אז הילד האוהב שבך יראה שכך ויחליט שנשאר. לדעת איך להיות עצוב. קיימים קורסים לעניין, אחר יקרים ומזבזים את הזמן, כי כל שיש לעשות לפחות במקרה הנדון הוא להרבות ולנדוד במרחבי הזמן. אז העצב שמתחבא לרוב לפתע יוצא והוא כאן. אנשים מציעים רבותם שמות מרשימים וזדלות המצטר, אך אדם קצת חייזר מבין את העיקר והוא שר הוא נהיה פה קצת קר. הרבה אנשים מציעים רבותם שמות מרשימים וזדלות המצטר, אך אדם קצת חכם מבין את ניסיונה ואותם הוא נהיה פה קצת קר.